שלום לכולם, אנחנו בפרשת ואתחנן. פרשה הזאת, אחת הפרשות היותר מסעירות מבחינה רגשית, שאנחנו שומעים את תחנוניו של משה להיכנס לארץ ישראל, ואתחנן אל אדוני בעת ההיא לאמור, אדוני אלוהים, אתה חילות על הרוד את עבדך, את גודלך ואת ידך החזקה, אשר מי אל בשמיים ובארץ אשר יעשה כמעשיך, וכי גבורותיך, יעברנה ויראה את הארץ הטובה. הארץ הטובה אשר בעבר הירדן, ההר הטוב הזה והלבנון. משה ממש מבקש להיכנס לארץ ישראל, אומר יעברנה ויראה, והתשובה הידועה, ההמשך הידוע מסיפורו, והתעבר אדוני בלמענכם ולא שמע אליי. ויאמר אדוני אליי רב לך, אל תוסיף דבר אליי עוד בדבר הזה. והפירושים הם רבים, אבל היום אנחנו נבחר נתיב אחד מהפירושים האפשריים, ובעצם ננסה ללכת בנתיב שקובע שהמנהיג לא יכול לחמוק מגורלו של הדור. זה לא משנה, כאילו, זה לא השאלה באמת שעומדת לעניין אם זה עונש או אם משה נענש. אבל משה בעצם הוציא דור שלם ממצרים והנהיג אותו במדבר, וגורלו של הדור הזה היה למות במדבר. ובמובן מסוים, אחת המשמעויות שעולה מדברי השם למשה, היא שהמנהיג לא יכול לחמוק מגורל הדור, ולכן כמוהם, למרות הפערים האדירים בין דור המדבר, המתלונן, הבכיין, המורד, ובין המורה שהורה להם את הדרך, הוא בסופו של דבר חולק איתם את גורלם, ומת לפני הכניסה לארץ ישראל, ונקבר עם המבט לארץ ישראל. וכמובן אנחנו יכולים לחשוב על עוד מנהיגים שברגעי פחד ומצוקה יכלו לבחור להימלט או ללכת עם כל צאן מרעיתם, למשל בשואה, למשרפות. וכמובן אנחנו זוכרים את בחירתו של ינוש קורצ'אק ויש עוד בחירות. ובעצם למעשה זאת האמירה של רב לך אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה, שהמנהיג בעצם לא יכול להימלט מהגורל של הדור. וזה מדובר לגבי מנהיגים שמסורים לדור, שמנסים להוביל את הדור בדרך הישר, למקום הנכון, ליעד האולטימטיבי. אז קל וחומר מה נחשוב על מנהיגים אחרים, אבל זה בעצם הדבר שאפשר לראות אותו כאן. ולכן במובן מסוים, כאשר אנחנו אומרים שכאשר באים מפרשים הגדולים כמו הארי והרמ"ק, ומדברים על זה שתש כוחו של משה כמעוברת בעקבות המדרש, או שבעצם למעשה והתעבר אדוני בי למענכם, כאילו כביכול הקדוש ברוך הוא התעבר בתוך משה, זה בעצם ניסיון להראות את כל התנודות והמתחים שבתוכם פועל המנהיג, שהוא מצד אחד בעצם כאילו כמו נושא בהיריון תמידי את כל הדור שהוא אחראי לו, ומצד שני באמת באמת רוח הקודש היא כביכול מתעברת בו, ומתוך זה יש לו את היד איך בעצם להנחות את הציבור, ומתוך כלל הסיבות האלה, בסופו של דבר הוא דווקא גם לא נכנס לארץ ישראל, והוא נשאר מחוץ אליה, עם המבט אליה. וכמו שאנחנו זוכרים ויודעים, משה עושה כאן סיכום מאוד חזק, של התהליך הזה של הכניסה לארץ ישראל, ופה בפרשת ואתחנן הוא בעצם חוזר גם על מעמד הר סיני. והדבר שהוא חוזר עליו כל הזמן לאורך הפרשה, ובעצם החוקים והמשפטים אשר ציווה אני אדוני אלוהי לעשות כאן מקבע הארץ, כלומר לימדתי אתכם חוקים ומשפטים, לפי כל מה שציווה אותי השם, ולכן ושמרתם ועשיתם, כי היא חוכמתכם ובינתכם. ומי גוי גדול אשר לא חוקים ומשפטים, צדיקים, ככל התורה הזאת אשר אנוכי נותן לפניכם היום. זאת אומרת, דבר ראשון, אי אפשר להחזיק ציבוריות כל הזמן על ידי הנהגה, בלי בעצם להוריש לה ולתת לה ולטמיע בה חוקים ומשפטים והנהגות. וזה הדבר הראשון שמשה שב ואומר להם כל הזמן כשהוא נפרד מהם, שתשמר מאוד פן תשכח את הדברים, אל תשכחו את החוקים ואת המשפטים ואת הדברים. הדבר השני, משה מתמודד עם מושג המסורת, והודעתם לבניך ולבני בניך, כן?
יום אשר עמדת לפני אדוני אלוהיך בחורב, באמור אדוני אליי, הקהל לי את העם, ואשמיעם את דבריי, אשר ילמדון לראה אותי כל הימים אשר הם חיים על האדמה, ואת בניהם ילמדון. כלומר, יש כאן בעצם מושג של הקהל. אז בואו נראה איזה מושגים היו לנו בינתיים. היה לנו בינתיים את המושג של המנהיג והדור, אחר כך בעצם היה לנו את המושג של המצוות, החוקים והמשפטים, אחר כך בעצם הייתה לנו סכנת השכחה, הרצון להטמעת מסורת, שהוא תמיד חשיבה קדימה, שלוש דורות, ארבע דורות קדימה, בניך ובני בניך וכו', ואז מושג ההקהל, הקהל לי את העם, מושג ההקהל שיהיה גם כן מושג מפתח בתולדות העם היהודי, ואחר כך הדבר שהכי הכי חשוב כמעט למשה, שהוא חוזר אליו לאורך הפרשה, שבזמן מעמד הר סיני, אלוהים דיבר אליו מתוך האש, אליו אל העם, כל דברים אתם שומעים, ותמונה אינכם רואים, זולתי כל. והברית נסבה על כך, ויאגד לכם את בריתו. זו ממש ברית. הברית הזאת של האבסטרקטיות של האל, הברית של חוסר התמונה וחוסר הפסלים, שזה בעצם לא רק הפסלים שבהתחלה אנחנו יכולים להגיד, אוקיי, זה הבעל והשירה וכו', בעתיד לבוא, לאורך כל 2000 שנות הגלות גם ולתמיד, זה בסופו של דבר מושג העבודה זרה יעבור גלגולים וגלגולי גלגולים, וזה תמיד יהיה פסילי כסף וזהב, בין אם מאבן ובין אם מערכים שהם בעצם נפסלים כאן. והברית הזאת, כמו שעוד פעם אומר, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, כי לא ראיתם כל תמונה. זאת אומרת, זה ממש סוג של ברית שסביבה נסב הכל. ישמרו לכם פן תשכחו את ברית אדוני אלוהיכם אשר קראת עמכם, ועשיתם לכם פסל תמונת קול אשר ציווה אדוני אלוהיך. כלומר, אין ספק, פרשת ויתחנן, מושג הברית בין אדוני והעם, עומד על מושג שלילת התמונה. לכן זה לא פלא שזאת הפרשה שבה נאמר שמה ישראל, אדוני אלוהיך, אדוני אחד. כי זאת הפרשה שהיא כולה מבוססת על שלילת רעיון התמונה, ולכן זה רק טבעי שהיא נגמרת בהלך רוח של גדולה, שמה ישראל, אדוני אלוהיך, אדוני אחד, ואהבת את אדוני אלוהיך. זאת אומרת, בעצם מוצג כאן הערך העמוק של העבריות, כערך של השמיעה, וכערך של האחדות האל, ובעצם בסופו של דבר, האהבה שנובעת מכך. ולא בכדי, בהמשך הפרשה אנחנו שומעים, ויהי כשומעכם את הכל מתוך החושך, וההר בוער באש. כלומר, בעצם הקול של אלוהים לא נגלה מתוך איזה אור מסמא עיניים, אלא ממקום שלא ראו דבר, כאילו זה בעצם היה חושך, ויהי כשומעכם את הכל מתוך החושך, וההר בוער באש, ותקרבון עליי כל ראשי שבטכם וזקניכם. זאת אומרת, בעצם יש כאן חשיבות מאוד מאוד גבוהה, כאילו הפרשה שוב ושוב ושוב תורחת ונותנת את מילת המפתח של השמיעה, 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 המופשטות, המחויבות לחוקים ולמשפטים ולמצוות, ובעצם הערך של שלילת התמונה, שהוא בעצם הערך של פסילת עבודה זרה, במובן המהותי של העניין, לא רק לא במובן של פסילת דתות אחרות, אלא במובן המהותי של העניין, של פסילת העבודה הזרה, ומתוך כך בעצם העלתו של הערך של השמיעה. כל זה כהכנה לזה שמשה בפרשת ויתחנן חוזר אחר כך על 10 הדיברות, ובעצם זה המעמד שבו הדיברות נאמרות שוב. כן, אנוכי אדוני אלוהיך וכו' וכו'. והדיברות שנאמרות שוב, כאילו בעצם אנחנו יודעים, שבעצם למעשה יש ביניהם שני שינויים מהפרשה, מהמניעת הדיברות בספר שמות, והשינוי האחד, הבולט, שהרבה מפרשים עמדו עליו, זה שמור את יום השבת לקודשו, כאשר ציווך אדוני אלוהיך, לעומת זכור את יום השבת לקודשו, שמופיע בפרשת שמות. וזה עולה בקנה אחד עם החזרתיות של המילה שמירה שחוזרת בפרשת ויתחנן. אם כך אנחנו יכולים להגיד שבספר שמות וסביב מתן תורה במעמד הר סיני, כפי שהוא מתואר בספר שמות, מה שבעצם מעוצב שם זה רעיון הזכירה.
ומה שמעוצב בפרשה שלנו, והתחנן, ורק נשמרתם לנפשותיכם, ונשמרתם, ושמרת, ושמרת את המצוות, אין משמעות לחוקים ומשפטים בלי הקיימות שלהם, להפוך אותם לברי קיימה, זו השמירה, ולכן כאן הזכירה והשמירה, הן בעצם הופכות לדבר אחד, שבמובן מסוים הם יכולים לייצג את הצורך לקיים דרך מצוות עשה ודרך מצוות לא תעשה, ושדרך שניהם, בכלים של עשייה ואי עשייה, נבנה ההיכל הגדול של השבת, אבל ההיכל הגדול של השבת הוא בעצם גם מקרין על המושג של המקדש, על המושג של הדת, על המושג של תמונה ראייה ושמיעה. אז אנחנו בעצם יכולים להגיד שהמסר הזה של הפרשה, בעצם כשמסתכלים עליו בנקודת המבט הזאת, כאשר בסוף משה אומר, שמה ישראל, אדוני אלינו, אדוני אחד, זה מתחבר לכל המסרים התיאולוגיים שדיברו על החשיכה, שדיברו על המופשטות, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך. ראשית כל הדברים כתובים בלוח הלב, ושיננתם לבניך, ודיברת בם. כלומר, יש באמת את הסוגיה של העברה הלאה. אז אני חושבת שבעצם כשאנחנו מסתכלים כך על הפרשה הזאת, אנחנו מבינים מדוע בעצם משה חותר בסופו של דבר להגיד, ברגע מסוים הוא אומר את הפסוקים של, שוב, שבעצם רגע, לא את אבותינו קראת אדוני את הברית הזאת, כי איתנו, אנחנו, אלה פה היום כולנו חיים. פנים בפנים, דיבר אדוני עמכם בהר מתוך האש. והנקודה הזאת שמשה רוצה לרכז אותה לפני שהוא מת, הוא מדבר בלשון הווה, ואומר, איתנו, אנחנו, אלה פה היום כולנו חיים. זה מצד אחד מסר מאוד פשוט, מצד שני הוא עוצמתי בפואטיקה שלו, והוא בעצם למעשה הדבר שהוא בעצם הופך להיות הנקודה שבה העם יכול להיות אור לעצמו ואור לאחרים במסר הזה של הקיום בתוך ההווה של השמירה והזכירה ושל רעיון הברית והאחדות. אלו המסרים שמשה מדגיש להם כאשר מתוך ידיעה מוחלטת שהוא איננו עובר את הירדן הזה. שבת שלום.